היום יום רביעי, כ"ב בסיוון, השני ביוני למניינם, חדשות צופיה, הכותרות. יצחק הרצוג, הנשיא ה-11 של מדינת ישראל. פיקוד העורף ממליץ לעבות את חלונות הממדים בעוטף עזה. אנטישמיות בארצות הברית, בדרך מבית הכנסת, ילדים חרדים נורו בפיינטבול. ספינה של חיל הים האיראני עלתה באש וטבעה במפרץ אומן. ולסיום, בחסדי שמיים, שיפור נוסף במצבו של פצוע הלינץ' ביקו. שלום וערב טוב לכם. הכנסת בחרה היום את יושב ראש מפלגת העבודה לשעבר יצחק הרצוג לנשיאה 11 של מדינת ישראל. בהצבעה חשאית שנערכה במליאה, ניצח הרצוג את אשת החינוך וקלת פרס ישראל מרים פרץ. 87 חברי כנסת העניקו לו את קולותיהם, לעומת 27 קולות שניתנו למרים פרץ. הרצוג ייכנס לתפקידו בכ"ט בתמוז ה-9 ביולי, בתום כהונתו של הנשיא היוצא ראובן ריבלין. יושב ראש הכנסת יריב לוין בישר להרצוג לעיני המצלמות את תוצאות ההצבעה. אני מתרגש ושמח בשם הכנסת כולה, בשם אזרחי ישראל כולם, לברך אותך אם יבחרך לתפקיד נשיא. אנחנו נמצאים בתקופה מורכבת ולא פשוטה, מדינת ישראל מתמודדת עם אתגרים עצומים, ויש בפניה הזדמנויות יוצאות דופן. בתקופה זו עיני רבים נשואות למשכן הנשיא, הם רואים בנשיא המדינה כמי שמסמל את ערכינו המשותפים, כמי שמבטא את המכנה המשותף שלנו. אני משוכנע שתגשים בכהונתך את תקוותם של רבים כל כך מאזרחי ישראל. מפקד פיקוד העורף, אלוף אורי גורדין, נפגש אמש עם ראשי הרשויות בעוטף עזה ועדכן אותם על המלצה חדשה של הפיקוד לפי החלונות הפלדה החיצוניים בממדים ביישובי העוטף הנמצאים בטווח של עד 7 קילומטר מהגבול יוחלפו לחלונות בעובי של 32 מילימטרים. ההמלצה מתבססת על ממצאיו של תחקיר נוסף שנערך בפיקוד העורף בעקבות האירוע הטרגי במהלך מבצע שומר החומות, בו חדר רסיס רקטה חלון ממד בסדרות וגרם למותו של הילד בן ה-5 עידו אביגייל, זיכרונו לברכה. ההמלצה מתבססת גם על דוח מודיעיני מעודכן שבחן את ההתפתחות יכולות אמצעי הלחימה שבידי ארגוני הטרור. בצהל ציינו כי מדובר בפעם הראשונה במתקבלת החלטה שכזו באופן רטרואקטיבי, והיא נועדה להבטיח את שלומם של אזרחי ישראל בהתאם לאיומים הנשקפים. ספינה של חיל הים האיראני עלתה אתמול באש וטבעה במפרץ אומן. על פי הדיווחים בכלי התקשורת באיראן, מדובר בספינה חראג', הספינה הגדולה ביותר בצי האיראני, המשמשת לאימונים ולשירותי לוגיסטיקה עבור הכוחות הלוחמים. סוכנות הידיעות האיראנית פרס דיווחה כי הספינה יצאה לפני מספר ימים למשימת אימונים. ניסיונות של כוחות הכיבוי להשיג שליטה על האש שפרצה בסמוך לנמל ג'סק שבדרום איראן לא צלחו, ולאחר כ-20 שעות הספינה טבעה. אנשי צוותה הצליחו להיחלץ ממנה בשלום. סיבת הדלקה שהחלה בחדר המנועים של הספינה אינה ידועה. הספינה שנבנתה בבריטניה החלה את פעילותה בשנת 1977 בתום מסע ומתן ארוך שנערך לאחר המהפכה האסלאמית באיראן בשנת 1979. היא נקנתה על ידי צבא איראן ונכנסה בשנת 1984 לשירות הצי האיראני. הספינה יכולה לשאת מטענים כבדים והיה עליה גם מנחת עבור מסוקים. אנטישמיות בארצות הברית. שני אחים ממשפחה חרדית שעשו דרכם הביתה מתפילת שחרית של שבת הותקפו בכדורי צבע שכוונו לעברם ממכונית חולפת. לפי דיווח באתר היהודי האמריקני, התקרית אירע בשבת בעיר לוס אנג'לס. שני ילדים בני 11 ו-13 ממשפחת מוניץ החרדית עשו את דרכם יחד עם אמם מן התפילה לסעודת השבת. כאשר הילדים, חבושי כיפות ועטויי ציציות, ספגו כדורי פיינטבול בצבע אדום על חולצות השבת הצחורות. לפי ינקי מוניץ, אביהם של הילדים, הכדורים כוונו מתוך מכונית שחורה מדגם הונדה אקורד, שמיהרה לעזוב את המקום, בטרם היה ניתן לזהות את התוקפים. תלונה הוגשה במשטרה מיד עם צאת השבת, אך עד כה לא דווח על עצורים. ולסיום, מצבו של אלעד ברזילאי, תושב עכו, שנפצע באורח קשה מאוד בלינץ' שביצעו בו פורעים ערבים בעיר, חל שיפור נוסף. מהמרכז הרפואי לגליל בנהריה, בו מאושפז, נמסר כי מצבו מוגדר כעת בינוני ויציב.
ברזילאי, בן 37 ואב לארבעה ילדים, מלמד בתיכון עמית בעכו. לפני כשלושה שבועות, במהלך התפרעויות אלימות של פורים ערבים, הוא הותקף במקלות ואבנים סמוך לכיכר אגד שבעיר. הוא פונה לבית החולים עם חבלות ראש קשה, כשהוא מורדם ומונשם. בעקבות השיפור במצבו, הוא עבר ברזילאי מהיחידה לטיפול נמרץ נוירוכירורגי לאשפוז במחלקה עצמה. דוקטור סמואל טוביאס, רופא בכיר במחלקה הנוירוכירורגית, שניתח את ברזילאי פעמיים עד כה, מסר כי הוא החל להתהלך במחלקה, מתקשר עם הסביבה, מזהה אנשים ומזיז את גפיו. בבית החולים ציינו כי ברזילאי מקבל טיפול מצוות רב מערכתי, הכולל רופאים ואחים פיזיותרפיים, ריפוי בעיסוק, קלינאי תקשורת ויחידות התזונה. ועד כאן מדורת החדשות של צופיה, נשוב בעזרת השם גם מחר לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות, ממני ומצוות המהדורה, מאוריאל כהן ורמי אשר, נאחל לכם ערב טוב ובשורות טובות.